שלום, מיכאל דושינסקי, הפטרת פרשת פנחס, דברי ירמיהו בן חלקיהו, שהיא הראשונה, אם לא יבוא המשיח עד מחר, מתלתה דפורענותה, שלוש פרשיות של פורענות. This week's Shabbos הפטרה is the first chapter, beginning of the words of Yirmiyahu, the prophet, Jeremiah. This is the first of three Shabbatot, which are called Tlata de Furanuta, that we are reading Maftir of prophesying about the destruction of the temple and other tzarot, other troubles. If Mashiach is not coming, this is what we are going to read on this coming Shabbat, Parashat Pinchas. דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין אשר היה דבר אדוני אליו בימי יושיהו בן עמון מלך יהודה בשלוש עשרה שנה למולכו ויהי בימי יהויקים בן יושיהו מלך יהודה עד תום עשתי עשרי שנה לצדקיהו בן יושיהו מלך יהודה עד גלות ירושלים בחודש החמישי ויהי דבר אדוני אליי לאמור בטרם אצורך ובטן ידעתיך ובטרם תצא מרחם הקדשתיך נביא לגויים נתתיך ואומר אהה אדוני אלוהים הנה לא ידעתי דבר כי נער אנוכי ויאמר אדוני אליי אל תאמר נער אנוכי כי על כל אשר אשלחך תלך ואת כל אשר עצבך תדבר אל תירא מפניהם כי איתך אני להצילך נאום אדוני וישלח אדוני את ידו ויגע על פי ויאמר אדוני אליי הנה נתתי דבריי בפיך ראה הפקדתיך היום הזה על הגויים ועל הממלכות לנטוש ולנטוץ ולהאביד ולהרוס לבנות ולמתועם ויהי דבר אדוני אליי לאמור מה אתה רואה ירמיהו ואומר מקל שקד אני רואה ויאמר אדוני אליי היטבת לראות כי שוקד אני על דברי לעשותו ויהי דבר אדוני אליי שנית לאמור מה אתה רואה ואומר סיר נפוח אני רואה ופניו מפני צפונה ויאמר אדוני אליי מצפון תיפתח הרעה על כל יושבי הארץ כי הנני קורא לכל משפחות ממלכות צפון הנאום אדוני ובאו ונתנו איש כיסאו פתח שערי ירושלים ועל כל חומותיה סביב ועל כל ערי יהודה ודיברתי משפטי אותם על כל רעתם אשר עזבוני ויקטרו לאלוהים אחרים וישתחוו למעשי ידיהם ואתה דאזור מותניך וקמת ודיברת עליהם את כל אשר אנוכי אצווך אל תחת מפניהם פן אחיתך לפניהם ואני הנה נתתיך היום לעיר מבצר ולעמוד ברזל ולחומות נחושת על כל הארץ למלכי יהודה לשריה לכהניה ולעם הארץ ונלחמו אליך ולא יוכלו לך כי איתך אני נאום אדוני
להצילך, והיא דבר אדוני אליי למור, הלוך וקראת, ואוזני ירושלים למור, כה אמר אדוני, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, קודש ישראל לאדוני ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשמו רעה, תבוא עליהם נאום אדוני.